דיברנו על זה פעם, איך אומרים, שישבתי עם אשתי ככה אחרי השבעה ככה לסכם, נקרא לזה ככה, ודיברנו על ההורים השכולים והחלטנו שאנחנו לא רוצים לראות מצבות חיות, אנחנו צריכים לפעול. אז פועלים. הרב אביגדור חיות הכרתי בנסיבות מצערות. הרב אביגדור חיות נסע למירון עם שני בניו ועם תלמידו, אבל משם חזר בלי הבן הבכור ובלי התלמיד. אז הגעתי לנחם, ישבנו יחד בשבעה, על אף שלא הכרתי אותו, ופגשתי בן אדם מדהים עם חיבור וקדושה מאוד מאוד עצומה ומרגשת. אבל עוד דבר מרגש קרה לאחרונה. לפני כמה ימים אני מקבל ממנו הזמנה, כשנה וחצי לאחר אסון מירון, שנולד לו בן, והיום הברית. הרב חיות ביקש שנגיע, ואנחנו כאן שמחים בשמחתם. מה נשמע? מה שלומכם? מזל טוב. מזל טוב. וואו, התרגשתי ממש מהטלפון של אפרת. היא אמרה שחשבת על זה עוד לפני. הרב אביגדור, הכרתי אותך בנסיבות לא הכי מסמכות בלשון המעטה, אז אסון מירון, מאז נפשי נקשרה בנפשך, נפגשנו עוד כמה פעמים לאחר מכן, ועכשיו אנחנו פוגשים אותך בברית, הברית הראשונה מאז אותו אסון, ממש ככה, אני כאילו כל פעם נזהר מלהגיד את המילה הזאת, אבל זה מה שזה היה. איך אתם מגיעים ליום הזה? איך מגיעים ליום הזה? 9 חודשים של הכנה. רגשות מאוד מעורבים. אבל כשמתברר לנו שהתינוק החדש הוא לא תחליף לידידיה. הוא כוח עזר חדש, נקרא לזה ככה, אז קל יותר. עוד היינו הבוקר אצל ידידיה, הודענו לו על הברית, מצפים איך אומרים שנשמתו תשתתף כאן. זה הולך ביחד. אתה זוכר איך אומרים מה שדיברנו על זה כמה פעמים על החי בהם? אז הנה. והכל ההכנה לברית, זה תמיד נמצא שם, או שמצליחים להפריד? אנחנו כולנו עכשיו בברית, ומה שהיה, היה, או שזה תמיד מהול? זה נמצא ביחד, זה לא בורח לאף מקום, ואיך אומרים, חיים עם זה, לא מאחורי זה, ולא מעל זה, ולא מתחת לזה, ביחד עם זה. אני לא חלק מבורסת השמות, אני רק אשאל, אנחנו עדיין לא יודעים את השם, האם יש קשר? קשר, אבל לא מה שכולם חושבים. קשר יש, קשר יש. בוא נגיד ככה, אולי מבחינת יופי יכול להיות שמות יותר יפים. אבל שם עם מהות ומשמעות מאוד חזקה. טוב, אני מכיר אתכם בשנה וחצי האחרונות, מהות זה מה שאתם מחפשים. והמעמד הזה, ברגע שבאמת בעזרת השם יעשו את הברית ויגידו וחי בהם, מה יעבור לך בראש באותו רגע? עבור לי בראש טוב, אני לא יודע, אז אני יכול להצליח לחכות, אבל ידידיה יהיה מצד אחד, והתינוק מצד השני, זה לא, איך אומרים, זה הרחי בהם בדיוק. זה היה ברור לך שזה בן, כאילו, או ש... מבחינתכם... לא, קיבלנו הרבה ברכות, ברוך השם. קיבלנו הרבה ברכות, גם בזמן שזה היה כאילו די הזוי, מי חושב על זה בכלל ומי רוצה את זה בכלל. אבל... קיבלנו על זה הרבה ברכות, מהרבה מאוד... מה זה מי רוצה את זה, מי? כאילו, אתה יודע, אתה עסוק באסון עכשיו, מה, איך אומרים, עוד ילד, עוד תינוק, זה לא הנושא, זה לא הנקודה. ובכל זאת אנשים מברכים באותו זמן שהמשפחה תתרחב וכולי? כן, זה לא רק זה, אנחנו מקבלים, איך אומרים, ברכות מרבנים גדולים מאוד. זה הכיס אותך לפרקים, כאילו, חבר'ה, אני לא שם? בהתחלה לא הבנתי מה הקשר. לא הבנתי מה הקשר ומי מדבר על זה בכלל ומי... כאילו, אני לא שם עדיין. תוך כדי השבעה. וואו, כדי השבעה, כאילו, מי מדבר? העולם נחרב, ושמה זה נגמר, וזה הכל. אלוהינו ולא יעבדנו, הילד הילד הזה להביא מולינו, יקרא שמו בישראל. יאון נתן, דיברנו על זה פעם, חומר ששאלתי עם אשתי ככה, אחרי השבעה ככה לסכם, נקרא לזה ככה, ודיברנו על ההורים השכולים, החלטנו שאנחנו לא רוצים לראות
מצבות חיות. אנחנו צריכים לפעול. אז פועל. מתי אתם יודעים שזה בן או בת? בצורה רגילה, אני נגיד ככה לפני 5 חודשים, 4 חודשים. וכשאתם שומעים שזה בן, זה מרגיש לכם כמו איזה סוג של סגירת מעגל, או... שוב, אם אני יוצא מגודל הנחה שזה במקומו, אז כן, אבל לא. זאת אומרת, זה מגיע כוח עזר חזק מאוד, ברור שזה שזה בן זה נותן איזה תוקף משמעות, אבל כן, גם אם באת היינו מאוד שמחים, זה בסדר. זה ברור לי, רק התחושה הזאת של הוחסר בן, נכנס בן. אי אפשר להתעלם מזה, גם אם... לא, אי אפשר להתעלם מזה בכלל, זה מאוד חזק ומאוד נמצא. מרגש לראות אותך. מרגש אותנו. אמן, אמן. הפעם האחרונה שנפגשנו בבית. הפעם האחרונה נפגשנו בשבעה. בשבעה, כן. לי היה חשוב גם אישית וגם בשם עובדי זיו. שמעתי על האירוע. והבנתי גם שאצלכם לא צריך להזמין לברית, אפשר להגיע. לא, הפוך. לכן החלטתי להגיע בשם כל הכבוד. כל הכבוד. נתן לכם בריאות טובה. אמן. אושר, חיים ארוכים, שיהיה מברוק, שיגדל בנחת. אמן. אני אתן לך משהו נצפק. וואו, וואו, וואו. שכוח, מעריך מאוד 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 שבאת, חשבת, קיבלת טלפון מהמזכירה ו... הרב חיות מגיע לבית החולים, ואני זוכר את השיח איתו ביום שישי, שהכי מעסיק אותו. האמת, מרגע שהתקבל לבית החולים, הוא פחות מדבר על השברים שלו, על הכאבים שלו. הוא דואג לבן שלו ולתלמיד שלו, וזה השאלות שיש לו. ואחרי שנודע לו הבשורה המרה, ביום שישי הכי מעסיק אותו, והוא מאוד מבקש ממני, אם יהיה ניתן להביא את הבן שלו, ידידיה, לקבורה כבר ביום שישי. אנחנו עושים הרבה ניסיונות מול הגורמים הממונים, מול אבו כביר והרבנות, ולצערי הניסיון לא מצליח. ואז הוא מבקש ממני, אם אפשר במוצאי השבת, להוציא אותו מבית חולים זיו, שיוכל להשתתף בהחלט. ואז בהחלט עשינו את זה, ובמוצאי שבת הוא יוצא באמבולנס לבית העלמין ומשתתף בהלוויה. ובהחלט הוא, האישיות המיוחדת שלו, השקט, המסרים המרגיעים, אצילות הנפש, בהחלט אי אפשר לעמוד אדיש מולה. צריך להיות עם חכם. אמן. שרקי, ישס, פוסקי, כולל יביא העומר. אמן. שיהיה רב גדול. אמן. רב גדול. אמן. עושים את לילה עם יבב, עם השם שלנו, עם אנשים הבאים, עם יעקב, שתאמון, עם דדים שלנו, ברק ורפא. את הרחם בו, יונתן בן הרב אמיגדו, ונצלח את פסט המילה, נוכל לרפא הוא, לזכה תורה וגדול לתורה, ובכל זאת נמצאים טובים. אפשר לצלח על הצייר, נמצאים והגידים, זה הסבים הסבים, זה כל כך במרן,